וייס הבן. אנחנו באגד מן הראשונים, בהגל הבינו את כל תולדות העם. מזה יובל שנים עברנו כבר תקופות קשות של מלחמות והתשות, אבל עכשיו יותר כבר אי אפשר, ושום חבר אינו יכול להמשיך כך ולשאת בעול. ממש הגיעו מים הצוואר, ממש הגיעו מים הצוואר. יהודים רחמו רחמו, הציון כספת למזכורת שוב הגיעו כתוספת. יהודים רחמו על עקד נדבה למסכנים. לא נוותר על חנויות ודיבידנדים ממניות וקייטנה כל שנה לבן, על סופרמרקט וביקור וגם חינוך חינם לחוד, והמזכורת לא תרד גם כן. ועל מפעל התחנות ועל רווחי המלונות והנחות למופעי בידור ומסעדות ומשרדים וכרטיסים לידידים והלוואה למטרות דיור והלוואה למטרות דיור. גם אתם כולכם יאללה כולם להדק חגורות את האוטובוסים אם לא יהיו לכם כספים נפרק לחלפים יהיו לכם צרות.